ניסינו את המדרס או את המגן לכף הרגל בהתאמה אישית של מר ברק על ארבעה חולים. החולים האלה היה להם כיבים כרוניים בכף הרגל. מה זאת אומרת כרוניים? הכיבים האלה היו כבר מעל שנה. לחולה אחד היה לו כיבים בשתי כפות הרגליים. זאת אומרת, אנחנו מדברים על חמישה כיבים כרוניים שטופלו בכל השיטות השונות, כולל גבס מגע, ולא הצליחו להיסגר. החולים האלה קיבלו את המגן המיוחד לכף הרגל בהתאמה אישית של ברק, ובאמת מה שראינו שארבעה כיבים נסגרו תוך מעקב של בין חודשיים לשלושה, וכיב אחד הוא לא נסגר, אבל הוא קטן במחצית.